תכירו, זה יוסי. עוד מימי הגן יוסי חלם להיות אבא. כשגדל, הבין יוסי שהוא אוהב את בני מינו. זהו דרור. דרור גם רוצה להיות אבא. דרור אוהב את יוסי. דרור ויוסי רוצים להביא ילד משותף לעולם, אך הם לא יכולים. חוק הפונדקאות בישראל לא מאפשר לאבות גאים להשתמש בצרכיה של אם פונדקאית מישראל. בשנת 1996 נחקק בישראל חוק הפונדקאות. החוק קובע כי ההורים המיועדים חייבים להיות איש ואישה שהם בני זוג. במדינת ישראל יש 4,043,339 גברים. מתוכם 3% גברים הומוסקסואלים, שהם 121,300 גברים הומוסקסואלים בישראל. חוק הפונדקאות בישראל מפלה זוגות חד-מיניים באופן בוטה, ועל כך אנחנו זועקים לשינוי. תפקידה של מדינת ישראל מעצם היותה היא להגן על זכויות החירות והשוויון של כלל אזרחיה ללא הבדל דת, גזע, מין ונטייה מינית. אנו מאמינים כי המצב הנוכחי הינו נגזרת של כמה בעיות, אך בראשית החשובה היא חוסר מודעות לחוק ולבעייתיות הנובעת ממנו. שתפו והפיצו את הסרטון הזה ועזרו לנו להעלות את המודעות ואף לגרום לשינוי. Created using Powtoon.